שרפה בחורשת זיתים, האש ללא שליטה, הכבאים מגיעים יוצאים לדרך. עם הרוח החזקה, האש מתפשטת בכמה מוקדים. מקשה על הכבאים, שטח קשה מאוד למשיכת הצינורות. חלק מהצוות שהוזק במהירות מגיעים ללא אפודים מוגני אש. שריקת הרוח ממש, הרוח מטעטעת בכבאים. מכבים מוקד אחד, בצד השני מתחיל מוקד אחר. על סקרנים, ילדים בחופשה. הרוח ממשיכה ללבות את האש. גם כשאני מצלם מרחוק, אני מרגיש את החום עד אליי. ממש השתוללות של הלהבות. בינתיים מגיעים מהכפר נערים ערבים שעוזרים לחוות את האש ולמשוך את הצינורות. השריפה נמשכת כבר למעלה משעתיים והעשן מתאמר למרחקים. השיחים האלו שנשרפים משמשים למסתור לאיילות ולחזירי הבר. עץ זית בוער. העץ הזה לא ייתן פרי השנה. במטע הזה יש עצים בני יותר מ-200 שנה. הכבאים מכבים עץ-עץ ולא מותרים שום מוקד שילבה את האש לאחר שהם יעזבו. הסביבה אפופה בערפילים ואנחנו ספוגים בריח של עשן. צוותים של כבאים עוברים ולא מותרים גיץ בוער אחד. המראה הסוריאליסטי הזה נראה כאילו נלקח מעולם אחר. סוף יום הצוותים מתאספים, הרגשה של רוגע. נשארו כמה עודים השנים ואדמה חרוכה. הצוות המוביל משיב את הרחפן שאיתו ניהלו את האירוע. הכבאים מתחילים להחזיר ולקפל את הצינורות. הרבה הפלא, הכבאים פוצחים בשירה, חזר ירוק, חזר ירוק, שיר שמעולם לא שמעתי. השקיעה האדומה הייתה סיום נאות ליום הזה. תודה רבה לצוות הכבאים, לוחמי האש האמיצים, שהשתלטו על הלהבות ומנעו את התפשטות האש. תודה לכולם על הצפייה, להירשם לערוץ, לחצו על גלגל ההצלה בצד ימין. תודה ונתראה בסרטון הבא.